אתם בוכים, האשכנזים עושים לכם גזענות, הכל, אבל אתם בסוף דבר שאתם הכי גזענים שיש. תשמע חמוד, אתה רוצה שאני אגעה לך בסדר? הכי גזענים שיש. לא, אתם חתמתם, אני אשמח. זה שקר, זה שקר, הנה בצפה. אני מוכן למכור לאתיופים, אין בעיה. עכשיו, את רוצה לקנות? כן. Hundreds demonstrated in Kiryat Malachi on Tuesday in protest of local apartment owners who refused to sell or rent to Israelis of Ethiopian descent. The practice was revealed in a Channel 2 news expose last week depicting a Kiryat Malachi neighborhood council whose residents signed a pledge vowing not to rent or sell apartments to Ethiopians. צריך לקבל את כולם, כולנו יהודים, קצת. We are the most amazing people that you can ever have. We are not the dress that you think so. So we are black and we're proud of it. And we need to go enter the neighborhoods and live our lives. The march passed the four buildings being accused of racist policies. There, the protesters confronted residents about the supposed pledge. The residents we spoke to said they did not sign a racist agreement and denied knowing the people who appeared in the news report. אף שכן פה לא ידע שחתמו על הדבר הזה, אף אחד. זה עבד כנראה, אנחנו לא יודעים מי עשה את זה. אבל הם אנשים נהדרים, נהדרים, אני אומרת לך. אני ראיתי אותו מטושטש, אני לא יודע מי דיבר, זה יכול להיות מכל מקום. ואתה אומר זה לא היה בבניין הזה בכלל. לא יודע, אני לא אומר שלא היה, יכול להיות, אבל אני לא ראיתי את הבן אדם. The march finished by the Kiryat Malachi municipality. Their protesters demanded enforcing the law to stop the racist policies. Benjamin Spear reporting for the Jerusalem Post.